שם? גידי גוב. מה הבעיה? גנבו לי את הגוב. מי גנב? הממשלה. הממשלה גנבה לך את הגוב? מה, אתה גנוב? תסתכלי בעצמך, תעשי gov.il. אמרתי לך? וואו, שלומי מהבית, ביטוח לאומי, רישיון רכב, רישיון נהיגה, חידוש דרכון, גן עדן. הלו, אני מתלונן כאן על גניבה. לך מכאן, אתה מפריע לציבור. מה אמרת? טעם. לך תאכל משהו, תירגע. חסכו זמן, היכנסו לאתר gov.il ותוכלו לבצע מגוון תשלומים בצורה בטוחה ונוחה.